Chicharito. אנחנו יכולים לראות אותו לפי האף, חבר'ה. הנה דנה. דנה שוב הולכת, ואנחנו שוב... הנה היא ממהרת תמיד. הנה אדם. אדם אחראי על המצלמה. אני זוכר שתי דקות. אדם אחראי על המצלמה בלילה. הנה שי. שי אחראית על המצלמה בבוקר. חבר'ה, אנחנו יכולים לראות כאן מכוניות פולניות. שום מכונית פולנית. אדום לבן זה הצבע שלהם. הנה אדום לבן, זה הצבע שלהם. הנה אדום לבן, זה הצבע שלהם. הנה שלהם. הנה אדום לבן. דנה! היי! תראו אותה! שוב מפנה לנו את הגב. שוב הולכת, תמיד לחוצה. ממה את לחוצה, דנה? ממה את לחוצה? עוד ילד, פחות ילד, בסופו של דבר... אנחנו כאן, אה? הגענו למפגש עם הזה. פולנים, פולנים, פולנים. נפגשים עם זה, עם פולנים. Then they came for me, and there was no one left to speak for me. עכשיו אנחנו הולכות, אני וענבר, באומץ לב, תראו את המסדר. יאללה! זה השלנו, זה לא יפה. זה מה שאתה מצלם? גם מהאף יוצא לי. אתם, יש לנו 5 שעות, וזה מה שאתה מצלם? זה נכון. כן, יוצא גם מהאף. ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, לפעמים אין לי כוח בעולמך להיות. אנא מפניך אסתתר, מה אטען, מה אצטדק, מה אדבר. חנון ורחום אין לפניך גלוי, כאן יהודי שהלכו את השערה ותלוי. נלחם בעצבות, בייאוש, המכרסם כתולעת,
השמחה נסתלקה ממני וגם הדר קולות מעבר לוחשים לי לעצור אבל אני מוסיף בחושך לחתור ושואל ומבקש איה שבורת כנף אין תעידי עליי כמה הייתי נחשף כשסודות מעבר פקדו הלילה עצור אבל אני מוסיף בחושך לחתור ושואל ומבקש אז זה היה מסע משמעותי. דבר ראשון, היה קטע מאוד מרגש ביערות של הבורות ירי. זה היה היום הכי מרגש של כולנו, אני חושב. נזכור את זה לכל החיים. היה מאוד מעניין, כן. כן, המסע. אני חושבת שהיה מסע משמעותי, מרגש, מצחיק, מלא עצבים. וואו, מלא. משמעותי. האמת שבאמת כיף. כל ארוחת צהריים זה עוד טונה ושוקולד, או גבינה ושוקולד. עברנו ארוחת צהריים, עברנו ארוחת צהריים. כל הצהריים זה צ'וקולד. תמיד יש תור בשירותים. תמיד, ובאוכל. אבל המדריכה שלנו שמה לנו שירים מרגשים. המזוודות במעלית, הדבר הכי נוראי שיש. קשה. באמת, קשה. אבל אחלה טיול. אחלה טיול. אוהב. היה לכל החיים. תראו לנו הרכבי? הוא אומר לו, אתה קודם כל תציב את עצמך. אבל אין לי רק דוגמאות להביא לך. נשאר לי מלא מסטיקים ואני אומר לך. איזה הרלט, לא מעניין לו! אנשים שמתעלים על עצמם ומוצאים בעצמם כל כך הרבה טוב. הלקח מהמסע הזה, הם צריכים להיות הכי סובלנים שאפשר כלפי כל מי שסביבנו. סוג של הסתכלות שונה על הדברים. אני לוקחת איתי יותר הערכה לאנשים שהיו פה. הגיע המסע לסיומו. אנחנו מתכבדים לסיים בטקס שכולו בנוי מקטעים שלכם. אמא, אנחנו עומדים מעל בורות. אמא, לאן הלכו כל האחרות? בתחושה שלמרות כל מה שראינו, אני עדיין לא מבינה. נישא עיניי אל הערים. סבתא, הייתי שם. בכיתי, כאבתי, למדתי,
ומעל הכל, הרגשתי והבנתי את גודל האסון.